בהצלחה. אשמח להיות גשר ושדברים יוכלו גם לעבור הלאה. אני אציג את עצמי ואז ממש ניגש כבר לנושא עצמו. אז שמי יוסי חלמיש, בהכשרה בסיסית אני רופא, למדתי רפואה בטכניון והמוח ניתק אותי כבר מתוך הלימודים, אז המשכתי את דרכי בהתמחות בפסיכיאטריה והתמחיתי בבית חולים העמק, אבל אז קרה דבר מבחינתי מופלא. אתם יודעים, מהדברים האלה בחיים שאתה בכלל לא חושב שיכולים לקרות, ומה שקרה זה שאני במקביל להתמחות למדתי את התחום של ההיפנוזה הקלינית. רציתי מאוד לעזור למטופלים שלי במחלקה בעזרת היפנוזה, ויש בארץ את הרעיון שאתה יכול, רופאים ופסיכולוגים קליניים יכולים ללמוד את ההיפנוזה. יש איזה רעש ברקע. אז סיימתי את הלימודים ואני עם הרשאה ומתחיל לטפל, ואז אני מקבל פנייה ממכון ויצמן, ומסתבר שהקברניטים שם של המחלקה לחקר המוח כבר ככה כמה זמן מחפשים רופא שעוסק בהיפנוזה כדי שיקים יחידה שבה כל חוקר שרוצה לעשות מחקר בעזרת היפנוזה יוכל לפנות לאותו הרופא שככה יגיע אליהם, ואני כמובן עף על זה. אז אני מוצא את עצמי עושה פוסט-דוקטורט במכון ויצמן ונשאר עוד 12 שנים שם, גם חוקר וגם מלמד, ויותר ויותר מבין מה הייעוד שלי. בדיוק דיברתי על זה עם צילומי. הבנתי שמאוד נכון לי להיות גשר בין ההבנות, אפשר להגיד המתפרצות של חקר מוח. חקר מוח עבר מהפכה, אנחנו תכף עם זה נתחיל את ההרצאה. והבנתי שמאוד נכון להיות לי גשר, שמאוד נכון לי שאני אהיה גשר בין ההבנות החדשות הללו של חקר המוח, המאוד מאוד אופטימיות, לבין באמת כל מי שרוצה לדעת, אם זה קהל רחב, אם זה ככה לשחזר את ההרצאות שלי רק בחודשיים האחרונים, כן? אז קהל רחב, מטופלים כמובן, אבל אנשי משרד חינוך ואנשי שופטים ואנשי שב"כ, שכל אחד לוקח איזשהו ידע אחר שמגיע מתוך חקר המוח העדכני כדי להבין במימד נוסף את העבודה והעיסוק היומיומי שלו. והיום אנחנו נעשה את זה בעצם לגבי הביודנסה. אנחנו נבין בצורה מאוד עמוקה, יסודית, רחבה, את האופטימיות של חקר המוח ואיך היא באמת נוגעת בכל אחד מכם ביום-יום שלכם, בטח בימים האלה ובשבועות ובימים שבהם אתם הולכים לביודנסה ומשתתפים. אז אנחנו נבין את התיאוריה, נבין את המרכיב המעשי, נראה גם מחקרים ממש שתומכים בכל הדברים, לא נתחיל להתעכב על המחקרים, רק אבל שתבינו שכל ההרצאה פה היא מבוססת מדע, למרות שזה נשמע כאילו משהו שהוא לא הגיוני. מה, איש מדע יבוא ויתמוך במגע או באינטראקציה חברתית? אז התשובה היא כן, חקר מוח נמצא שם. הוא נמצא שם כבר 15 שנים, וזו חלק מהמהפכה שהתרחשה, וכמו שאמרתי, איתה נפתח. אני רק רוצה להגיד לכם דבר מאוד חשוב, אולי הדבר הכי חשוב שאני רוצה לומר לכם בהקשר של ההרצאה יהיה דווקא בשקופית האחרונה, כן? אז יש במה לצפות, וזה משהו שבאמת יאפשר לכל אחד מכם להיות במקום הגבויה. איזה גאון. אז תראו חם פה וכולי, אבל אל תברחו, בסדר? אוקיי. אז תראו, כולנו יודעים שהמוח הוא באמת האיבר הכי חשוב בגוף שלנו, כן? זה דבר שהיום כל זעתות ידע. אגב, זה לא דבר ברור מאליו, כי
אם הייתם שואלים אנשים, את הגדולים שביניהם, כן, לפני 2,500 שנים, כן, מה לדעתך הסיפור של המוח? אז אתם הייתם שומעים מהאנשים הדגולים במצרים העתיקה וכולי, שהמוח, התפקיד שלו זה לצנן את הגוף, כן, ככה באמת חשבו. וכשאנחנו רואים את המצרים הקדמונים, החנותים, אתם מכירים את זה, כן, שרואים אותם, יש לכם רעיון מה עשו עם המוח של הגופה? פשוט לקחו את המוח והעיפו אותו הצידה, הוא פשוט לא היה רלוונטי, כן? עשו את כל הפרוצדורה ללב, לכל האיברים הפנימיים, אבל המוח הוא פשוט לא היה רלוונטי והוא פשוט שלקו אותו מהגולגולת, כן? זה הסיפור של המוח בתקופה ההיא. אבל אנחנו יודעים שהמוח הוא באמת האיבר החשוב ביותר. ובואו קצת נבין למה המוח הוא האיבר החשוב ביותר. אז המוח שלנו בכל רגע ורגע מיישם אלפי פעולות, בכל רגע ורגע. ואת כל אלפי הפעולות הללו אפשר לחלק ל4 ערוצי פעולה, כן? ל4 משפחות. בואו ככה רק נבין על מה אנחנו מדברים. אז יש את המשפחה התנועתית, כן? הערוץ המוטורי. כל תנועה שאנחנו עושים, כן? וכמובן גם בביודנס הזה, הכל מתחיל מתפקוד מוחי שמאפשר את התנועה הזאת. יש לנו את הערוץ החושי, הערוץ הסנסורי, ובערוץ הזה, אתם יודעים, אני ככה אצא עכשיו לרחבי נווה שלום, ואני אשאל את האנשים, תגידו, מה האיבר שאחראי לראייה? מה רוב האנשים יגידו לי? עיניים. עיניים, טעות, אוקיי? איבר הראייה הוא המוח, כי העין, תשמעו, עושה משהו כמובן, אבל היא המצלמה, היא רק יודעת להעביר את האור. האור צריך להפוך לזרם חשמלי, וזה קורה ברשתית של העין, והזרם החשמלי צריך להגיע לאזורי ראייה במוח, אזורים שקשורים לראייה, ושם למעשה רק כשהאזורים הללו מאבדים את האותות החשמליים, אנחנו רואים אותו דבר לגבי השמיעה, לגבי המגע, כן, וכולי. אז אתם יודעים, ביודנסה, מוזיקה אנחנו שומעים, אנחנו רואים את הפרטנרים, אנחנו בוודאי במגע, לכן אתם יכולים להבין שכל הסיפור התחושתי הוא עם קשר ישיר לתפקוד מוחי. הערוץ השלישי שקשור לתפקוד המוחי זה הערוץ המנטלי. החשיבה, הרגש, הזיכרון, השפה, הריכוז, כל התפקודים המנטליים הללו הם כמובן פועל יוצא של תפקוד מוחי, והערוץ הרביעי שקשור בכל רגע ורגע לתפקוד מוחי זה הבקרה הגבוהה של המוח לגוף. אתם יודעים, אנחנו כבר מנסים הרבה שנים לשכנע את המערכת הרפואית בזה, אבל זה לא כל כך מצליח עדיין. אנחנו בטוחים שזה ישתפר בהמשך, אבל צריך להבין יתר לחץ דם, עודף כולסטרול, טריגליצרידים, מה קורה עם האינסולין וכולי וכולי, כל אלו הם פועל יוצא של בקרה של מוח. וזה מאוד מעניין, כי למה אני מדבר על השכנוע של המערכת הרפואית? כי אם יש לאדם היום יתר לחץ דם, אז בגדול, מה שהמערכת הרפואית תעשה, היא תעזור לו בעזרת תרופות, כן? והכדורים שיתנו לו, הם כדורים שקשורים איך אני אגיד, לאינסטלציה. מה זאת אומרת? או שהכדור מרחיב את כלי הדם, או שהוא מאט את תפוקת הלב, או שהוא גורם לבן אדם להשתין. אוקיי? אלו 3 הסוגים של הטיפולים היום ליתר לחץ דם, והם עושים את העבודה, כן? כי באמת הם משפיעים על הלחץ של הדם על הכלים שלו, אבל חוקרי מוח באים ומוציאים את המאמרים שבהם אנחנו כותבים שמדיטציה מאוד יכולה לעזור ליתר לחץ דם. אני בטוח שגם ביודנסה לא ראיתי עדיין מאמר על זה, אבל כל הרעיון הוא שיש אפשרות ללמד את האזור המוחי שקשור לבקרה על לחץ הדם, אזור שנמצא פה בגזע המוח ונקרא המרכז הקרדיו-וסקולרי, מרכז לב וכלי דם,
שיבצע בעצמו את כל מה שאמרנו, והפעם תחת בקרה, קצת להרחיב כלי דם, קצת להוריד תפוקת לב, קצת יותר להשתין, כלומר, הם דברים שהם תחת בקרה מוחית, ולכן באופן תיאורטי, המוח גם יכול לקדם את זה, אבל שוב, אנחנו מדברים על מערכת רפואית, על חברות תרופות, אתם מבינים, אין כל כך אינטרס בהקשר רחב יותר מדי ללכת לשם, ואין מה לעשות, זה פשוט יגיע, כמו שאנחנו קוראים לזה bottom up, כן? צריך להגיע מהציבור שבעצם ילחץ על המערכת, וזה קורה, שוב, לאט לאט הדברים משתנים. אז אלו בעצם ארבעת הערוצים שקשורים לתפקוד המוחי, אבל כאן עדיין אין שום מהפכה. כל מה שאמרתי עד עכשיו ידוע לחלוטין, ידוע במשך כל המאה ה-20. בואו נתחיל עכשיו להבין מה הקטע ומה זאת המהפכה בחקר המוח. אז אתם יודעים, אחד הדברים שכל חוקר מוח צריך לעשות לפני שהוא בכלל מתחיל הרצאה, ואני אעשה את זה עכשיו, זה להסתכל על הקהל, להרכין טיפה את המבט ולהגיד, סליחה, טעינו. ממש ככה, כן? כי כל המאה ה-20, למעשה 100 שנים שחקר מוח הלך בכיוון ממש לא נכון בהבנה שלו לגבי איך מוח פועל. ורק במאה ה-21, וזאת המהפכה, התחלנו בעצם להבין בסיס בכלל לחקר המוח הוא לא היה מדויק. אז בואו נבין עכשיו למה טעינו ומהי המהפכה. אתם יכולים לראות בתמונה את התמונה הימנית העליונה, שרואים בה תאים, אלו תאי העצב או הנוירונים, כן? ולאורך המאה, תראו, חקר מוח התחיל שאדם בשם פרופסור סנטיאגו רמון אקחל, כן, זה השם שלו, גילה וזיהה את התאים הללו, את תאי העצב. הוא הראשון שהצליח לזהות אותם ממוחות, כי עד אז לקחו מיקרוסקופ ולא הצליחו להבין מי נגד מי במוח. למרות שידעו שהמוח הוא האיבר הכי חשוב, לא הצליחו לזהות את המרכיבים שלו. ורמון אקחל זיהה, קיבל על זה פרס נובל ב-1903. ואז התחילה הטעות. מה הייתה הטעות? ההבנה המצטברת הייתה שהתפקוד המוחי הוא כמובן הודות לגיבורים האלה, לתאים. ואז כל חקר המוח פשוט כל הזמן הסתכל על התאים האלה ורצה להבין ולראות ואיך התפקוד ומה קורה וכולי. ותשמעו, חקר מוח פשוט מדע פסימי לאורך כל המאה ה-20. ולמה הוא פסימי? כי עד גיל 25 יש לנו כ100 מיליארד תאי עצב במוח. תשמעו, מדהים, ממש נחמד. אבל מה קורה מגיל 25? הכמות שלהם הולכת ויורדת. לא ירידה דרסטית חס וחלילה, אבל כמה אלפים כל יום שמתים. וחוקרי המוח רואים את זה כבר בשנות ה-30, ה-40, ה-50. ומה הם יגידו לאנשים? שהמוח יכול להתחדש, שאנחנו יכולים לשפר את התפקוד שלו, אם זה מה שרואים, אתם מבינים? ולכן הכל הלך בצורה מאוד מאוד עקומה, כל התקופה הזאת. היינו חייבים את האישה המדהימה הזאת פה באמצע, שקוראים לה פרופסור ריטה לוי מונטלצ'יני, אוקיי? יהודייה, איטלקייה, שלמעשה קיבלה פרס נובל על כך שהיא הראשונה שביקשה מחוקרי המוח, תשמעו, סנטיאגו רמון אקחל אמר דברים נפלאים, אבל מה שאני מציעה, אמרה ועשתה, זה שבואו נכוון את הפוקוס כבר לא לתאים עצמם, אלא מה? לאן? לקשרים בין התאים. היא הייתה הראשונה שאמרה והקשיבו לה. בטוח שהיו גם אחרים שחשבו שזה רעיון טוב, אבל מה לעשות? צריך אדם בסדר גודל של האישה המופלאה הזאת, מציע לכם לקרוא עליה בוויקיפדיה. יש פשוט אישה מדהימה, נפטרה בגיל 103 לפני כמה שנים.
עד ימיה האחרונים היא מדענית שעובדת ופעילה, ותכף נבין גם למה זה מאוד מאוד קשור לעניין שלנו. אז מונטלצ'יני מבקשת מכולם להתחיל להסתכל על הקשרים, והיא בעצמה מקבלת פרס נובל על כך שהיא רואה שהקשרים, ופה אתם רואים למטה את העולם הזה של הקשרים, זה עולם ומלואו. היא מוצאת שקשרים יכולים ככה להיפרם במוח, ויכולים גם להתווסף במוח. זאת אומרת, תקשיב, זה כאילו כמו איבר חי כזה, הקשרים. כל הזמן שם דברים משתנים. והיא גם גילתה איך דברים משתנים. וזה היה פרס נובל שלה, וזה מאוד קשור אלינו, כי היא גילתה שכאשר המוח נמצא במצב פעיל, מה קורה לקשרים? מתווספים עוד קשרים. והיא מצאה את החומר המתווך, שכאשר אנחנו פעילים, הוא מופרש והוא כמו חומר דלק ליצירת עוד קשרים, והיא נתנה לו שם, השם שלו זה Nerve Growth Factor, גורם צמיחה עצבי. כן, וזה השם שהיא נתנה לו, ועל ה-NGF הזה היא קיבלה פרס נובל ב-1985. והיא אם המהפכה. כי בואו תראו עכשיו איך מדענים מהמאה ה-21, כן, ספר נפלא אגב שמתאר את זה, נקרא המוח הגמיש של נורמן דויטש, ממליץ לכולם לקרוא אותו תמיד. אז במאה ה-21 במעבדות בארצות הברית פתאום נופל לחוקרי המוח האסימון. הם מבינים מה מונטלצ'יני רוצה מהם. וכשאני אומר נופל האסימון, הכוונה היא שחוקרי מוח מבינים שהתפקוד המוחי שדיברנו עליו מקודם, כל ערוצי הפעולה, התנועה והקוגניציה והבריאות הפיזית, כן, כל ערוצי הפעולה למעשה מהווים חלק מרשת עצבית אחת גדולה. והרעיון הוא שזה לא התאים שהם אלו שבזכותם אנחנו רואים ושומעים ומדברים וכולי ובריאים, אלא זה הודות לרשת העצבית. וזאת הייתה הטעות הגדולה של 100 שנים. כלומר, אנחנו חשבנו במשך 100 שנים שהגיבורים הגדולים זה התאים, ואנחנו יודעים היום שהגיבורים הגדולים זו רשת עצבית שהיא גם כמובן עשויה מתאים, אבל גם מהקשרים שבין התאים. ואתם יכולים לראות פה בתמונה השמאלית איך חקר מוח מיד לוקח את התובנה הזאת למעשה, כן? ואנחנו רואים פה הדמיה מוחית שנקראת DTI, דלת תף I, כן? שבעצם מה שרואים בהדמיה הזאת זה את הקשרים בין התאים, וכל צבע מתאר מסלול אחר, כיוון אחר של ההולכה, וזה עדיין לא נמצא בקליניקה, וחבל. תוך שנייה אתה יכול להבחן אם זה הרבה מאוד מצבים משובשים, אבל זה כן מאוד נפוץ היום בחקר מוח, וגם במכון ויצמן עושים את ההדמיות עם ה-DTI. אז בואו נראה עכשיו לאן המהפכה הזאת בעצם לוקחת אותנו בהקשר מיידי. קודם כל, היא לוקחת אותנו לזה שאם המוח הוא רשת עצבית אחת גדולה, תסתכלו על התמונה הימנית. מי בכלל חשב את מה שעשיתי כאן בהדגמה לאורך כל המאה ה-20? לאורך המאה ה-20, אם מישהו היה אומר, אני רוצה לרקוד טוב יותר, אז מה החוקרים היו אומרים לו? תתאמן בריקוד, תרקוד טוב יותר. אם מישהו היה רוצה לשפר את הזיכרון שלו, מה חוקרי מוח אמרו לו? תפתור את השבצים, ואז תזכור יותר טוב. מישהו רצה, מיקי ברקוביץ' רצה לקלוע יותר טוב זריקות עונשין, מה אמרו לו בשביל להשתפר? תזרוק. למה? כי ההבנה לאורך המאה ה-20 הייתה שכל ערוץ פעולה
הוא נפרד. כי זה קובץ של תאים שמייצרים את התנועה, או מייצרים את החישה, או מייצרים... במאה ה-21, שאנחנו מבינים שהמוח הוא רשת עצבית אחת גדולה, אנחנו פתאום מבינים שהכל קשור להכל. ואם ניקי ברקוביץ' רוצה לקלוע יותר טוב זריקות עונשין, אז אני צריך לשאול אותו מה המצב רוח שלך. ואני צריך לשאול אותו מה עשית, לא יודע, בכל מה שקשור לחוויות חדשות ונעימות, או מתי רקדת לאחרונה, או משהו כזה, כן? והרעיון הוא שאם שהוא רוצה להיות עם זיכרון טוב יותר, אז כדאי שנשאל אותו את אותן השאלות. מתי היית פעם אחרונה בחוג ריקוד, או בהקשר של חוויות חדשות, או בהקשר רגשי? כי זה מה שזה אומר שהמוח זה רשת עצבית אחת גדולה. כל תפקוד קשור לתפקוד אחר. וזה המרכיב הראשון של המהפכה. ולכן אנחנו גם נוכל להבין תכף למה המרכיבים של הביודנסה, הריקוד והמוזיקה והמגע והאינטראקציה החברתית הם הרבה מעבר לזה שיהיו לנו יותר חברים, שנרגיש יותר מגע ושנהיה במקום שאנחנו מזהים יצירות מוזיקליות. זה מה שהיו אומרים לכם חוקרי מוח במאה ה-20. אבל היום אנחנו כבר מבינים הרבה מעבר לזה. איך התמהיל הזה יכול לשפר כל כך הרבה תפקודים מוחיים, כי למעשה יש לו את הפוטנציאל לייצר קשרים חדשים, ואז גם לקדם תפקודים אחרים במוח. המרכיב השני של המהפכה זה הרעיון, אז המרכיב הראשון של המהפכה זה המוח רשת עצבית אחת גדולה. המרכיב השני, אתם זוכרים את פרס הנובל של מונטלצ'יני? המוח הגמיש, או באנגלית, the neuroplasticity. המוח הוא כמו פלסטלינה. הוא יכול להתעצב מחדש. אבל שלא כמו פלסטלינה, אפשר להוסיף לו כל הזמן עוד חומר. אז נכון, החומר הזה לא הולך להיות תאים חדשים. זוכרים, דיברנו על התאים שמגיל 25 שנה, זה לא משנה. החומר הזה הוא עוד קשרים שלמעשה יכולים לשפר כל תפקוד מוחי, וזאת יכולת טבעית של כל אחד מאיתנו, שאנחנו יכולים לשנות ולעצב מחדש את התפקוד המוחי שלנו, מהיסוד, דרך קשרים שהתווספו או חלילה שיגרעו. צריך לזכור, זה חרב פיפיות. זה יכול להיות לטובתנו, אבל זה גם יכול להיות נגדנו. נבין את זה תכף יותר לעומק. לכן, העניין כאן, אבל שחשוב להבין, זה שזו יכולת טבעית שקיימת. זה כמו השחזור של האור אחרי שיש לנו איזו שריטה או משהו כזה. זה לא נעלם, כן, לילדים זה תמיד יותר ככה טוב. אבל גם מישהו בגיל 80, 85, יהיה לו שריטה, ייקח קצת יותר זמן, אבל האור ישחזר את עצמו. ולכן חשוב להבין ששני המרכיבים הללו יוצרים את המהפכה, וכל מה שצריך עכשיו זה רק להבין איך אפשר להשתמש בזה. כי כבר אנחנו מבינים שיש לנו פוטנציאל מדהים מבחינת המוח, אבל אם נשאר רק מזה שיש לנו את הפוטנציאל וזהו, אז זה כמו שלמישהו יהיה טלפון סלולרי הכי משוכלל בעולם, אבל הוא לא ידע להפעיל את האפליקציה של ווייז, והוא ימשיך להיות בפקקים. זה לא משנה שזאת הדבר הכי מדהים. אם הוא לא יודע איך משתמשים בו, אז זה לא עוזר. ולכן מה שנעשה עכשיו, אנחנו נבין רגע איך אפשר להוריד את התיאוריה הנפלאה הזאת לשטח, בעזרת טיפים מדעיים שקשורים ליום-יום של כל אחד, וכמובן קשורים לביודנסה עצמה. אז בואו נבין רגע איך אפשר ליישם את השיפור המתמיד בתפקוד המוחי. ויש פה בעצם שני דברים שהם הסוד הגדול. הדבר הראשון זה להיות אקטיבי,
אתם זוכרים את הסיפור של האקטיביות? זה פרס הנובל של מונטלצ'יני. אם אנחנו אקטיביים, המוח שלנו אקטיבי, מה קורה? יש יותר קשרים, אתם מבינים? ואז זה דבר מדהים. אבל יש פה קאץ'. כי יש לנו אויב שכל הזמן נמצא איתנו. והאויב הזה כל הזמן מזנב לנו, בטח בתקופה הזאת. והאויב הזה הוא הסטרס. או אם אני רוצה להיות מדויק יותר, הסטרס הכרוני, הסטרס הקבוע. והרעיון שאתם יודעים, יש לי מלא הרצאות על זה כבר, כי אני כל פעם אוסף עוד ועוד חומר בהקשר של ההבנה עד כמה סטרס, לחץ נפשי גבוה, או לחץ בכלל, כן? מתח גבוה וקבוע, הוא בעצם דרך כל מיני חומרים כמו קורטיזול, אני לא יודע אם אתם מכירים את ההורמון הזה, כן? אבל ממש פוגעים פיזית בקשרים במוח שלנו. פשוט מנתץ קשרים, הקורטיזול שהוא ברמות גבוהות. ולכן העניין הוא שכן, צריך להיות אקטיבי. ותכף נבין מה זה אומר להיות אקטיבי. ומה זה לא להיות אקטיבי. אבל צריך גם להבין רגע שאנחנו חייבים להיות ברווחה נפשית גבוהה עד כמה שיותר, כדי שלא נזיק לעצמנו, לא נתקע לעצמנו גול עצמי. אז גם את זה נבין בהקשר שהוא מדויק, ושוב נחבר הכל גם כמובן לביודנסה עצמה. אז איך אנחנו בעצם יכולים להיות אקטיביים? תשמעו, הרעיון של להיות אקטיבי זה להיחשף לגירויים חדשים. והרעיון כאן הוא שיש פה קאץ'. כי אנשים יכולים להגיד, רגע, אני מאוד אקטיבי, אני קם כל יום, אני מנגן את היצירה האהובה עליי בפסנתר, אני אחר כך הולך למקום האהוב עליי הזה, אחר כך אני חוזר ועושה את אותו טיול ככה שאני תמיד... תשמעו, נשמע לנו שהבן אדם הזה שמתאר לי זה הוא מאוד אקטיבי. מבחינת המוח הוא לא אקטיבי. כי הוא לא נחשף לגירויים חדשים. אתם מבינים מה שאני אומר? זה מאוד מאוד חשוב. הוא בשגרה, יש לו שגרה יפה, אבל מבחינת המוח לא מופרש אותו חומר, ה-NGF הזה שמונטלצ'יני מצאה, ולכן לא נבנים לו קשרים חדשים. למרות שהאדם הזה, תקשיבו טוב, הוא מנגן בפסנתר כל יום את היצירה הכי מורכבת שיש, ככה סיפרו לי שנקראת העשירית של רחמנינוב, כן? והוא מנגן בפסנתר כל יום. אני, שאני אראה אותו ככה עם הידיים, ואני אגיד, וואו, איזה אקטיביות מטורפת. אבל מאחר והוא מנגן אותה כל יום, למוח שלו אין פה אקטיביות. אז כן, הוא ישתפר ביצירה הזאת כל פעם, הוא ינגן אותה יותר ויותר טוב. אבל הוא לא אקטיבי. ולכן צריך לדייק את העניין הזה שלהיות אקטיבי זה בטח לא להיות בבטלה, זה ברור. אבל זה גם לא להיות בשגרה. ולכן העניין כאן זה הסיפור של חשיפה לגירויים חדשים, ואם ככה נרצה קצת להבין מה זה אומר, אז זה אומר, תכף ממש ניתן דוגמאות, אבל זה בגדול להיות בלמידה כל הזמן. כשאנחנו בלמידה, אנחנו נחשפים לגירויים חדשים. ואז התחילו לצאת המאמרים של פרופסור משה בר. לא יודע אם אתם מכירים את האיש, הוא באוניברסיטת בר אילן, היה ראש המחלקה לחקר מוח שם, והם הביאו אותו מארצות הברית. והפרופסורה של משה בר היא שיש עוד דרך ליישם אקטיביות מוחית. והדרך היא אינטראקציה חברתית. תשמעו, המאמרים שלו מרתקים. הוא בדק במידווסט בארצות הברית, ככה באזור האמצעי, מה קורה כשהגברים שם יוצאים לפנסיה מהעבודה שלהם.
אתם יודעים, מקבלים את השעון, ויש שם איזה מנהג כזה, שאחרי שאתה בפנסיה, אתה פשוט הולך לים דגים, כן, משהו כזה, זאת אומרת, לאגם או משהו כזה, והוא פשוט הראה איך כל התפקודים הקוגניטיביים וגם הבריאותיים שלהם פשוט מדרדרים אחרי שהם יוצאים לפנסיה. ואלו שיש להם אינטראקציה חברתית, הם פשוט נשארים עם היכולות שהיו להם עוד בזמן העבודה. כלומר, אלו המאמרים שלו, הוא מספר על הרעיון של החשיבות של האינטראקציה החברתית. חוקרי מוח אחרים, רוח גבית אדירה לפרופסור בר. למה? כי אנחנו יודעים היום שאינטראקציה חברתית זה דבר שהוא סופר גירויים חדשים. כי אתה נמצא מול בן אדם שהוא עולם מלואו, והאזור העמוק במוח שלנו, האזור הלא מודע, התת מודע, מה שפרויד קרא לו, הסאב קורטקס, מה שחוקרי מוח אומרים, כן, אזור שפועל כל הזמן, מקבל גירויים של הראייה, של השמיעה, ועושה עבודה. האזור הזה עובד נון-סטופ שאנחנו באינטראקציה חברתית. לקלוט את המוזיקה של השפה של הבן אדם, את שפת הגוף שלו, את הקצב של הדיבור שלו. אתם מבינים, הרבה מעבר למה הוא אומר. והרעיון הוא לכן שאינטראקציה חברתית זה כוח אדיר, ושוב פעם, אני מחזיר כמובן את זה אליכם לביודנסה ולדבר הכל כך נכון שקורה. תכף עוד נרחיב לגבי חשיפה לגירויים חדשים, אבל בואו רגע נכיר את הרווחה הנפשית הגבוהה, כי אמרנו, תקשיבו, אדם שיהיה מדהים בחשיפה לגירויים חדשים, אבל הוא עם סטרס כרוני, וזה כאילו שהוא לא עשה שום דבר לעצמו. ולכן חשוב מאוד להכיר את המצב הזה של הסטרס, ואת המצב ההפוך, שזו ההרמוניה המוחית, או הרווחה הנפשית הגבוהה, וכמובן שזה רצף. עכשיו, למה אני כל הזמן אומר מתח נפשי שהוא כרוני? תקשיבו למה. כי מתח נפשי שהוא מיידי, וכמו שהוא התחיל, אחרי כמה זמן הוא מפסיק, בריא ביותר. זה חלק מדברים שהמוח שלנו מכיר. ויודע להתנהל מול זה. האדם הקדמון פגש אריה, פגש חזיר בר, כן? וכולי. גם אצלנו עוררות רגשית שהיא באמת ככה מיידית, אבל היא לכמה זמן והיא חוזרת בחזרה, אין עם זה בעיה כמובן, אם זה משהו שהוא קיצוני ביותר אז בוודאי. אבל אני מדבר איתכם בהקשר הנורמטיבי, בצרכים הנורמטיביים, אין בעיה עם סטרס שהוא מקומי, שהוא בהקשר המיידי. הבעיה היא עם סטרס הכרוני. ולמה יש סטרס כרוני הרבה פעמים? התשובה היא בגלל קונפליקטים תוך מוחיים. בואו נסביר את זה. כי זה לא היה פעם. בגלל זה המוח שלנו לא מכיר את זה. אם היה סטרס כרוני בתקופה של האדם הקדמון, המוח היה יודע איך להתנהל בהקשר אבולוציוני ולהתמודד עם דבר כזה. אבל תכף נבין למה זה משהו שהוא של העשרות שנים האחרונות, עשרות אלפי שנים האחרונות, והקוד המוחי הוא כבר בין מיליוני שנים. האלגוריתם של איך מוח פועל. אז תראו, דוגמה לסטרס כרוני. יש אדם שעובד בעבודה מסוימת. עכשיו תקשיבו, לא טוב לו בעבודה, לועגים לו, ציניים כלפיו, לא מעריכים אותו, לא טוב לו. אתם יכולים להבין רגע מה המוח הרגשי שלו, מה המוח העמוק שלו צועק לו שהוא צריך לעשות? תעזוב את העבודה. איך הוא צועק את זה במרכאות? רגש של איום מאוד מאוד גבוה שקיים. עכשיו, בתקופת האדם הקדמון, ברגע שהאדם הרגיש את האיום הזה, הוא בדיוק עשה פייט, יצא משם. מה קרה בתקופה שלנו?
יש את המוח הגבוה, הקורטקס, המוח העליון, לא יודע איך פרויד קרא לו, אבל המוח הזה אומר, תשמע, חבוב, אם אתה עוזב את העבודה, אז לא לך פנסיה, פרנסה, מה יגידו עליך, מה זה אומר עליך, 1,001 דברים כאלה, ואז מה שקורה זה, קודם כל הקונפליקט הזה שדיברנו, יש חלק במוח שאומר לו, צא מהעבודה, ויש חלק אחר במוח שאומר לו, אין מצב שאתה יוצא. תקשיבו, אנשים יכולים להישאר בעבודה שנים עם הקונפליקט הזה, שלא ייפטר, והמחקרים של השנים האחרונות מראים על, איך זה נקרא, הכותרת, המחלות שקשורות לסטרס הכרוני, כן? וזה סרטן, וזה מחלות של מערכת החיסון, וזה פיברומיאלגיה, וזה מחלות של דיכוי חיסוני, ומחלות של יותר מדי, זאת אומרת של הגוף תוקף את עצמו, רשימה, וזה אלצהיימר. פרופסור מיכל שוורץ, אתם מכירים ממכון ויצמן, קיבלה פרס ישראל על זה. היא ראתה שאלצהיימר ופרקינסון יש להם קשר לכשל של מערכת חיסון. וסטרס כרוני גורם לכשל של מערכת חיסון. זאת אומרת, תבינו רגע עד כמה זה רציני. עכשיו, למה, אמרתי לכם גם מקודם אני זוכר שהייתי במכון ויצמן, ככה נגיד 2007-2008, ואני זוכר את החברים שלי, כאילו מתוסכלים כל כך על הקהילה הרפואית. ואני קצת לא היה לי נעים, כי אני מגיע משם, וקצת מצאתי את עצמי תמיד מגן וכולי, אבל תקשיבו, התסכול של חקר מוח על הקהילה הרפואית הוא בגלל הדברים האלה. חקר מוח מזמן כבר בגוף נפש, והקהילה הרפואית עדיין מתעלמת מזה, וזה פשוט לא הגיוני, כי זה כתוב כבר במאמרים בעיתונים הכי חשובים שקיימים, ב-Nature, ב-Science וכו'. אבל כל מיני כוחות במערכת הרפואית שמונעות עדיין את המהפכה שתקרה שם, בטוח, כמו שהיא קרה בחקר מוח. אתם מבינים, הרי זה לא חוכמה, גם חוקרי מוח לפני 30 שנים היו מדברים בדיוק כמו הרופאים עכשיו. אז זה לא שפתאום ככה אנחנו יכולים, זה פשוט משהו שקורה לאט ומתבשל וזה יקרה. אבל הקהילה הרפואית כקהילה, עם ספרי הרפואה עדיין לא שם, אני מדגיש את זה, כי יש הרבה רופאים שהם לגמרי שם, שהם פשוט קוראים את המאמרים, למרות שהמאמרים הללו לא כתובים להם בספרי הרפואה. אז אנחנו עכשיו רוצים עוד יותר לדייק. איך אפשר ליישם באופן מאוד אקטיבי את המוח הגמיש, את האקטיביות, זאת אומרת, ואת הרווחה הנפשית. ואני מציג פה שני ספרים, כן? ספר אחד שמראה איך אפשר לייצר אקטיביות מדהימה, ותכף ניתן דוגמאות. ויש את הספר שלי, שנקרא מסע אל המוח, שבו אני בהחלט מדבר הרבה על איך אפשר להיות ברווחה נפשית גבוהה. אז הוא נמצא בכל חנויות הספרים, דברים כאלה. אז בואו נתחיל רגע עם האקטיביות. ודוקטור קאץ עלה על פטנט. תקשיבו, גאון האיש הזה. הוא הבין איך אפשר לייצר אקטיביות בלי שאתה תהיה בסטרס. למה אני אומר לכם את זה? כי אני זוכר שנתתי איזו הרצאה, נדמה לי שזה היה בתל אביב איפשהו, בסינמטק אולי, ודיברתי על הדברים האלה. ואז בסוף ההרצאה בא אליהם שהוא, חלמיש, כן, אפשר לעזור לך, ותשמע, אתה לא מבין, אתה אמרת היום דברים על האקטיביות, ואני רוצה להגיד לך שאני יכולה להיות הדוגמה החיה לכל מה שאמרת. כן, בואי תספרי, ותשמע, שבוע שעבר כבר היה לי ברור, אני נוסעת לחרמון בשביל לעשות סקי, לקחתי גם את הנכד איתי, יום אחרי זה אמרתי, אין מצב שלא נלך לגן חיות, צריך חוויות חדשות, צריך חשיפה לגיורים חדשים, הלכנו לגן חיות, תשמע, אני כבר בבוקינג לטיול בתאילנד, נעשה שם שייט ונעשה שם זה, ואני כבר רואה איך יפן נמצאת ברקע, אוקיי?
ואני אמרתי לעצמי, היא לא הבינה כלום. זאת אומרת, היא נמצאת בסטרס, אתם מבינים? זאת אומרת, כל העיסוק הזה, בזה שהיא רוצה להיות אקטיבית, מה שנקרא doing, אתם מכירים את המושג הזה? כן? זה גורם לה להיות כל הזמן, מה הדבר הבא, מה הדבר הבא, מה הדבר הבא, וזה בדיוק הסיפור שעלול לייצר את הסטרס הכרוני. אתם יודעים מה רציתי להגיד לאישה הזאת? לא אמרתי לה, כי הייתי נבוך. גברתי, עדיף שתתבטלי בבית. אוקיי? כי אם תתבטלי בבית, לפחות לא תהיי בסטרס, כי אנחנו יודעים עד כמה הסטרס הוא יכול פשוט לנתץ כל קשר חדש שיהיה ויותר. לכן חשוב רגע להעריך מאוד את האיש הזה, דוקטור קאץ, כי הוא עלה על הרעיון ועל הפטנט איך אפשר להיות בחשיפה לגירויים חדשים, אבל עדיין לשמור על שגרה מבורכת. ושימו לב, הוא קרא למדע שהוא פיתח נוירוביקה, ובספר הזה הוא נותן כמה 80 וכמה דוגמאות, טיפים לאיך אפשר לייצר את זה. אני אתן לכם דוגמאות לכמה מהם, תבינו שאתם יכולים לבד גם לייצר. הרעיון פה מאוד פשוט. כל הרעיון שלו אומר את הדבר הבא, נשמור על סדר יום קבוע, בלי הפתעות. אנחנו נשמור על השגרה המבורכת שלנו, של בוקר, צהריים וערב. אבל מתוך השגרה המבורכת הזאת, אנחנו כל פעם נצא לאיזושהי חשיפה לגירוי חדש ונחזור. נצא לחשיפה לגירוי חדש ונחזור. אז בואו תראו את הדוגמאות. למשל, הוא אומר, תשמעו, כולנו מצחצחים שיניים, חשוב ביותר. בואו נצחצח שיניים ביד החלשה שלנו. אם נצחצח שיניים ביד החלשה, מבחינת המוח פח. יש פה משהו שהוא לא היה מוכן לו בכלל. אתם יודעים, צחצוח שיניים זה מוטוריקה עדינה מאוד מורכבת, זה בשלושה מימדים. זה גם למעלה למטה, גם לצדדים וגם כמה אתה לוחץ על השם. ולכן, צחצוח שיניים ביד החלשה באמת זה אקטיביות מבורכת למוח. רק חשוב להבין, וזה נכון לגבי כל הנוירוביקה, מה יקרה אחרי שבועיים שצחצחתי שיניים ביד החלשה? זה נהפך לשגרה, זהו, אני יכול לחזור ליד הרגילה, הלאה, ממשיך עם התרגילים. אז בואו נראה עוד דוגמאות לתרגילים. קחו את התמונות בבית שלכם ושוט, תהפכו אותם. אוקיי? הלמעלה והלמטה יתהפכו. שוב, מבחינת העין, האזורי ראייה של המוח, וואו, מה קורה פה? אז גם, זה מדהים, אחרי שבוע-שבועיים, תחזירו בחזרה, ממשיכים הלאה. ואז הוא אומר, בואו נקום בבוקר לאיזשהו ריח שאנחנו לא רגילים אליו, כן? נכין איזה תמצית קינמון ליד המיטה שלנו, בבוקר נריח אותה. שוב, מבחינת המוח, הפתעה מוחלטת, אפשר לגוון בין הריחות הללו. אפשר שבוע את המטבח הסיני, שבוע מטבח לבנוני, שבוע מטבח פולני, איטלקי, כן? שוב, חגיגה למוח בהקשר של חשיפה לגירויים חדשים. תראו, מה שתמיד מאפיין את קאץ זה קריצה לחיים, וזה מה שיפה, אתם מבינים? זה מרחיק אותך מהסטרס, אתה לוקח את כל הסיפור הזה כמו משחק, וזה מעלה לך את הרווחה הנפשית. אז כל אחד יכול לחשוב על עוד דוגמאות של נוירוביקה, אחרי זה יהיה זמן לשאלות, בסדר? לחזור הביתה כל פעם בדרך אחרת. לנסוע לטיול ולא לדעת בכלל לאן הולכים לנסוע, כן? כל מיני דוגמאות שכן, ללכת לשוק, כן? רק לטייל בשוק. וכולי וכולי. עוד דוגמה אחת שלו זה מעכשיו, כן? כשאנחנו באים לאכול את הארוחה, נתחיל עם הקינוח, נמשיך עם המנה הראשונה, ונקנח במנה העיקרית, כן? אז שוב, כל הדברים האלה עם קריצה, והם בהחלט מקדמים אקטיביות מוחית בהקשר הנכון. אז זה לגבי קאץ, אני רק מזכיר לכם לא לשכוח את האינטראקציה החברתית ואת להיות בלמידה, אבל הכל מתוך משמעות והנאה. לא לשכוח את ההנאה, כי אם זה רק צריך, אז יש את המרכיב של הסטרס, ואז זה פשוט לא נכון, זה פשוט לא עושה את העבודה.
בספר שלי, בין היתר, אני מדבר על אותן המתנות שגם הביודנסה בעצם מעניקות למוח, ובגלל זה כל כך התחברתי לרעיון של ההרצאה ושל להיות פה לפניכם, כי זה ממש כמו להתפרץ לדלת פתוחה עם הבנה מאוד מאוד חשובה לשלושה מרכיבים להערכה עצמית, ונרחיב על כל אחת מהן, וכוחו של מגע והמוח לגבי המוזיקה והתנועה. והרעיון הוא שלכל אחד מהם יש את הפוטנציאל לקדם רווחה נפשית. מעבר לזה של אקטיביות, גם לקדם את הרווחה הנפשית שלנו. אז בואו נדבר על כל אחד מהם, ונראה קודם כל מהו, מה לחקר מוח יש להגיד עליו, ואיך הביודנסה קשורה לכל אחד מהדברים הללו. אז תשמעו, הערכה עצמית זה אחד הנושאים החמים ביותר בחקר מוח. מי המאמין? בואו נבין רגע את הסיפור הזה של הערכה עצמית. מה שאתם רואים פה בתמונה זה בעצם MRI, אבל מחקרי, שאנחנו קוראים להדמיה FMRI, Functional MRI. והרעיון הוא שהאזורים שפעילים באותו הרגע של המחקר צבועים בצבע אדום, כן? זה איזשהו מחשב שעושה סטטיסטיקה לגבי מה פעיל ומה לא פעיל. ואז אם לקחנו אנשים, אנחנו עושים את זה במכון שהייתי שם, כן? זה המחקרים היומיומיים שלי גם היו עם ה-FMRI. אתה מכניס אנשים לתוך המגנט, לתוך ה-MRI, ואתה מבקש מהם להיזכר ברגעים שבהם באמת היית עם הערכה עצמית. ואנחנו יודעים את הכוח של היכולת להתרכז ולדמיין שזה באמת ידליק יעשה אקטיבציה לאזורים. וזה מה שאנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים את האזורים, את הרשת העצבית במוח של הערכה עצמית. למה זאת רשת גאונית? לא פחות מזה. אתם יכולים לראות רגע בתמונה השמאלית, כן, אתם רואים בן אדם ככה כמוני, עם המבט מהצד, ואתם רואים שהרשת העצבית הזאת מתחילה בחלק החיצוני של המוח, שנקרא קורטקס, קליפת המוח, וחודרת לחלק העמוק של המוח, שנקרא סאב קורטקס. אותו דבר רואים שמסתכלים על המוח במבט על, רואים איך זה מתחיל מהחלק שיותר קרוב לגולגולת, כן? העליון זה הקדימה, וזה חודר אל החלק העמוק של המוח. שימו לב, החלק החיצוני של המוח קשור לרציונל שלנו, להיגיון שלנו, לתרבות, להבנות התרבותיות שלנו. החלק העמוק יותר קשור לעולם הרגש שלנו, לפעילות הרגשית שלנו. ועכשיו תקשיבו למה הערכה עצמית זה התפקוד לדעתי הכי חשוב שקיים במוח. אדם שיש לו הערכה עצמית גבוהה מצליח לבסט באופן אוטומטי את הפעילות הרגשית שלו. קשה לפגוע בו, כאילו קשה לייצר בו מצב שהוא מתפרק כי פוגעים בו. אם הוא ידע שזה לא ראוי בכלל, פאק, זה יקרה. אתם מבינים? קחו בן אדם שאין לו הערכה עצמית, וחס וחלילה, אתם יודעים שאני קורא את זה בעיתונים, וזה פשוט ברור לי. הגברים שרוצחים את הנשים שלהם, בגלל שאם האישה, לא יודע, אמרה משהו לא טוב, שטויות כאלה, בהקשר של מה שהיא עשתה, ברור לי שלגבר הערכה עצמית שלו מה, גבוהה או נמוכה? נמוכה ביותר, אפס. כי הוא לא מצליח לשלוט על הגרש הרגשי שלו. עכשיו תבינו, אם אותו דבר קורה לבן אדם עם הערכה עצמית גבוהה מאוד, האישה למשל הייתה עם גבר אחר, והוא נפגע מזה כמובן, אם יש לו הערכה עצמית גבוהה והוא אוהב את אשתו, הוא יחשוב איך הוא ממנף את זה להתקרב אליה עוד יותר, לחזק את הקשר איתה יותר.
ולכן צריך להבין רגע את החשיבות והמשמעות של התפקוד הזה. אגב, יש הבדל בין הערכה עצמית לביטחון עצמי. זה נשמע לנו אותו דבר. אבל הערכה עצמית זה הדבר האמיתי. ביטחון עצמי זה המשחק של הבן אדם. אתם מבינים איך הוא ככה הולך להתנהג. אבל זה עדיין לא אומר, אדם עם ביטחון עצמי, זה עדיין לא אומר שיש לו הערכה עצמית גבוהה. אתם מבינים מה שאני אומר? אוקיי. אם היינו יכולים לראות את התמונה הזאת שנמצאת כאן, אז הייתם רואים שהביודנסה משפר את הערכה העצמית, אוקיי? מחקרים ממש של הביודנסה, אתם תקבלו את המצגת, אני אשלח את זה לסינגי והיא תוכל להעביר. יש מחקרים על הביודנסה ממש? מלא, אני הופתעתי. מלא מחקרים על הביודנסה, כל המצגת היא, על כל דבר שאני אומר יש מחקר שגם ביודנסה מראים את זה לגבי הביודנסה, זה יישלח לכם לבית, אוקיי? אבל אתם פשוט תראו ותוכלו להיכנס למחקר המלא דרך ההקשה בגוגל של הכותרת שלו. אז הרעיון הוא שהביודנסה נמצא כמעלה את הערכה העצמית, לחזק את השריר. דימוי עצמי והערכה עצמית נראה לי שזה אותו דבר, אני לא מכיר מושג מדעי שנקרא דימוי עצמי. אבל אתה יודע, בוא נשאיר את השאלות לאחר כך, בסדר? אני אשמח לענות, פשוט אני רוצה ככה להתקדם. אז אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים לראות 3 דברים, את הערכה עצמית, דיברנו עליה, את הכוחו של מגע, עכשיו נדבר, ואחר כך את הסיפור של המוזיקה והתנועה. אז בואו נדבר על כוחו של מגע. אתם יודעים ששוב פעם, חלק מהתקלות והשיבושים של חקר מוח. אם עכשיו אנחנו ב-1970, 1980, ואתם שואלים חוקר מוח, בואו תספר קצת על מגע, על כוחו של מגע. חוקר מוח אין יותר מדי מה להגיד, זה לא כזה ברור, לא מובן שום דבר. הכל השתנה. והכל השתנה הרבה הודות לזה שחוקרי המוח נעשו צנועים יותר, ופשוט מסתכלים. ודרך ההסתכלות הם שואלים את השאלות המחקריות, עושים את המחקרים ורואים תוצאות מדהימות. ובואו קצת נספר עכשיו על כוחו של מגע בראי חקר המוח, ובשביל שנבין את הפוטנציאל של הכוח של מגע, צריך שוב פעם לחזור לתקופה של האדם הקדמון. למה צריך לחזור לתקופה הזאת? כי אין מה לעשות. כל הקוד המוחי שלנו נבנה לתקופה הזאת. הוא לא נבנה למאה ה-20 ובכלל לא לעת החדשה. כי זה מיליוני שנים של תקופת האדם הקדמון, ואז נבנה הקוד המוחי. ושימו לב, בתקופה הזאת אין שפה, לא מדברים. השפה היא רק בת 70,000 שנים. אני מדבר איתכם על לפני מיליוני שנים שהיו בני אדם. עכשיו, למרות שאין שפה, המוח, הקוד המוחי, עדיין ראה כערך עליון את זה שאנחנו נהיה בחברה, שנהיה יצורים חברתיים. כי מבחינת הקוד המוחי, זאת הדרך היחידה שלנו לשרוד. עכשיו, אמיתי, לא? אין סיכוי לשרוד בתקופות ההן שאתה לבד. עכשיו, הקוד המוחי הוא לא רק בקטע של, אוקיי, אז בואו ניתן לאנשים את הדחף להיות בחברה וזהו. לא, זה לא היה מספיק. צריך לגבות את הדחף הזה. הדחף הזה מוכר לנו. אבל הקוד המוחי גם מגבה את הדחף. איך הוא מגבה אותו? הוא אומר את הדבר הבא. כאילו, כן? אני רוצה, ככה הקוד המוחי אמר לעצמו, אני רוצה שבני אדם ידעו איך האחר מרגיש. כי ברגע שהם יזהרו את הרגש של האחר, הרי אין שפה, אני לא יכול לשאול אותו איך אתה מרגיש. אבל הקוד המוחי אומר, אני רוצה שהם יזהרו את הרגש של האחר. כי בעזרת הזיהוי הזה, הם יוכלו להתנהל בצורה חומלת ובצורה שהיא תהיה נכונה ותקרב בין כולם. שלא יהיה מגדל בבל. עכשיו, איך המוח יעשה את זה?
אחת התשובות, פאק, מגע. עכשיו תקשיבו לדבר הבא. הכוח העוצמתי של המגע זה שכאשר אני מרגיש משהו, נגיד אני מרגיש געגועים, אוקיי? אני נוגע בבן אדם, תקשיבו, נוגע לו פה, ביד. אם בן אדם, אני אספר לכם על מחקר שהיה. אם אני נוגע בבן אדם, והבן אדם עם עיניים עצומות, ואני מרגיש געגועים, זוכרים ונגעתי בו, וישאלו את הבן אדם שנגעתי בו, תגיד, מה יוסי מרגיש עכשיו? ב-80% מהמקרים, הבן אדם יגיד געגועים. הרגש פשוט עבר. אתם יכולים לקרוא את זה בספר שלי עם מראה המקום למחקר. זה מחקר מדהים. זה מחקר שלקח שחקנים שיודעים להביא את עצמם למצב רגשי כזה או אחר, והם נגעו באנשים. ואני אומר 80% כממוצע. שימו לב, בארצות הברית זה היה 73%, בצרפת וביוון זה היה 89%, אוקיי? אתם מבינים גם למה? זה מקומות שיותר נוגעים שם, אז זה פחות נעלם, או זה יותר מובהק שם. ולכן, כוחו של מגע, הבסיס של הכוח של המגע, זה שאתה יכול לתקשר רגשית עם האדם שנמצא מולך. עכשיו, תקשיבו טוב למה שאני אומר, כי זה קריטי, זה מסר באמת לחיים, ותעבירו אותו הלאה. זה חרב פיפיות. אתם מכירים את הכותרות, חבקו את ילדיכם, חבקו אותם, זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות. תקשיבו, אם אמא עכשיו מרגישה סטרס כרוני, ומחבקת את הבן שלה, כי כתוב שהיא צריכה לחבק אותו לפחות חצי דקה, אתם מכירים את זה? היא עושה דבר בעייתי ביותר לילד שלה, וככל שהוא קטן יותר זה יותר בעייתי, כי אין לו מנגנונים לבסט את הרגש שהוא מקבל. ולכן לחבק זה מדהים, אבל קודם כל נזכור שהסיפור של החיבוק זה להעביר את הרגש, וזה צריך להיות שאתה ברגש טוב וחומל ואוהב, ואז תחבק וזה יהיה דבר מדהים. אוקיי? ולכן חשוב להבין ולזכור את זה. הכוחו של מגע, אגב, התחיל עם אישה מדהימה, לא זוכר את השם שלה, אמריקאית, ביולוגית, דוקטור לביולוגיה, שילדה את הילד שלה, הוא היה פג, אולי אתם מכירים את הסיפור הזה, ופשוט היא אמרה, אני רוצה לגעת בו, שהוא בתוך האינקובטור, והרופאים אסרו עליה, והיא הלכה וטבעה וזה, היא ילדה ממש באופן מוקדם, ומה שקרה זה שאחרי שהיא התחילה לגעת בו, הריאות שלו התחילו להבשיל, הוא התחיל להתפתח, הוא התחיל לילד, ואז היא הקימה ממש עמותה שהיא התחילה לבקש ממדענים לייצר את הכוחו של מדע. כן, אתם יכולים לקרוא עליה באינטרנט את הסיפור שלה גם, ומכאן הכל מתחיל. זאת אומרת, הסיפור הוא איך גם רגש הוא הרבה מעבר לזה שהוא מאפשר לנו את הרגש הנכון, איך הוא יכול גם להתערב בפעילות מוחית, ושוב, הכל דרך הסיפור שככל שנהיה פחות בסטרס, ככה נוכל לתת למוח לעשות את מה שהוא יודע לעשות. וזאת באמת הכותרת. גם כאן יש מאמר על ביודנסה, אולי אפשר שתוכלו לראות אותו, איך המגע בביודנסה באמת תורם. אוקיי, הנה, גם כאן בעצם אפשר לראות עוד מאמר. שוב, המון מאמרים על הביודנסה, זה נקרא ביודנסה, אוקיי? סליחה, שאלה של מי המאמר? תסתכלו, אני לא... מרקוס? כן. מכירים? זה יש. אתה יכול לשלוח בקבוצה... כל המצגת היא שלנו. וכמובן שהמאמרים הללו לא יכולים להיות
זה מאמר מ-2014, אוקיי? כל המאמרים הללו היו חייבים להיות ממקום שבו כבר יש לגיטימיות, כבר אחרי מהפכה, לכן לא יהיו מאמרים על הביודנזה במאה ה-20, פשוט לא יקרה, אתם מבינים? אבל עכשיו זה המון המון מאמרים שפשוט מראים את הדברים שאנחנו מדברים עליהם, וכאן הכותרת, איך הביודנזה, מה האפקט שלה על הורדת סטרס ועליית ה-well-being, וזה מאמר סקירה, כן? הוא פשוט לקח הרבה מאוד מאמרים והציג אותם במאמר משלו, ושוב, אנחנו כבר מבינים איך זה קורה, אנחנו מבינים מה הרעיון דרך הדברים שדיברנו עליהם. אז נשאר לנו לדבר באמת על העניין של המוזיקה ושל התנועה ושל הריקוד, גם בראי חקר המוח, וכמובן שוב כל כך קשור לביודנזה עצמה. וכשאנחנו ככה כבר, אתם יכולים אולי להבין שמבחינת הקוד המוחי יש את התפקוד המוחי הנבחר. אז ראינו שזה מצד אחד ה-well-being, לא ה-well-being, סליחה, היכולת של הערכה עצמית, אבל הבנו למה הערכה עצמית, אמרתי לכם שזה התפקוד הכי חשוב, כי את מה הוא מבסס, איזה תפקוד? את הרגש. תקשיבו, הקוד המוחי בחר ברגש כתפקוד החשוב ביותר שיש למוח שלנו. אף אחד לא הבין את זה במאה ה-20, כולם חשבו שאנחנו רציונליים. לפרופסור קהנמן, פרס הנובל שלו היה שהוא וטברסקי, שאיתו הוא עשה את המחקרים, אבל נפטר לפני הטקס, הבינו שהסיפור הוא לא רציונלי, ודן אריאלי אחרי זה קרא לזה לא רציונלי ולא במקרה, כן? אנחנו קודם כל מהרגש. הרציונל בהקשר של הדיפולט, של ברירת מחדל, הוא תולדה של רגש. גם יכול לקרות ההפך, אבל ההפך זאת לא ברירת המחדל, פשוט יכול לקרות כחלק מהאינטלקטואל האנושי. אבל למה אני מדגיש שוב פעם את העניין של הרגש? כי כשאנחנו מדברים על מוזיקה, צריך להבין, אנשים יגידו לי, מה, אבל מוזיקה זה רק כמה, 70,000 שנה האחרונה, 80, זה לא היה מיליוני שנים. אבל בואו רגע נבין מה זו מוזיקה מבחינת המוח. מוזיקה מבחינת המוח זה תנועה של גלי קול עם תדר, עם עוצמה ועם מקצב. אז אתם יודעים מה זה אומר? בכי של תינוק זאת מוזיקה. גשם שיורד זאת מוזיקה. הברת זו מוזיקה, הנהמה של האריה, השאגה של האריה זו מוזיקה, והצחוק של התינוק זאת מוזיקה. אתם מבינים? מוזיקה הייתה קיימת מאז ומעולם. ואפשר להפיק אותה עם כלי מוזיקה, אפשר להפיק אותה עם שירה, אבל יש את כל צלילי הטבע. ולכן הקוד המוחי מיידית חיבר תדרים שונים, עוצמות שונות, מקצבים שונים, עם רגשות שונים. ולשאגה של האריה אנחנו נרגיש את מה שנרגיש. לצחוק של התינוק נרגיש את מה שנרגיש. וכל הרעיון הוא שבסופו של דבר צריך להבין את הכוח של המוזיקה. מוצרט היה גאון. למה הוא היה גאון? לא רק מוצרט, וכל המלחינים משכמם ומעלה. הם ידעו לעשות את ה-reverse correlation. הם ידעו איזה תווים יפעילו איזה רגש. אתם מבינים? הם פשוט ידעו לעשות את זה הפוך, ולכן הם שלטו, הם כאילו הפנטו את המאזינים. הם ידעו בדיוק מה המאזין הולך להרגיש בכל רגע ורגע, והם קבעו. עכשיו אני רוצה שהוא כזה יהיה רציני. טו, כן, משהו כזה, אתם מבינים? אז הרעיון הוא שעולם המוזיקה מחובר לרגש, הרגש והתפקוד החשוב ביותר, ולכן יש מוזיקה שעושה לנו טוב במרכאות, זה הרבה מעבר לעושה לנו טוב. אם היא מוציאה מאיתנו רגשות, עוררות רגשית חיובית, זה עולם ומלואו.
ואותו דבר גם לגבי התנועה. אתם מבינים? התנועה הייתה מאז ומתמיד, והמוח חיבר אותה גם למרכיבי רגש. כשהייתי בהרצאה של רקדנית שהיא הרצתה לנו, אני בצוות של סמינר קיבוצים, והיא באה כמרצה אורחת לחוג לריקוד שם, למחול, והיא כבר הייתה בת 90 ומשהו שהגיעה, אני לא זוכר את השם שלה, אבל היא רקדנית מאוד מפורסמת, והיא עשתה איתנו תרגיל שאמרתי, האישה הגאונית. יכול להיות, תודה. לא, היא לא הייתה ישראלית, היא הרצאה הייתה באנגלית. יכול להיות. אז תקשיבו רגע לדוגמה הקטנה שהיא עשתה איתנו, שאמרתי, זה גאוני. היא כאילו מבינה חקר מוח. ומה הדוגמה שהיא עשתה לנו? היא אמרה לנו, לא, אל תעשו את זה עכשיו, כי אין זמן, אבל תעשו את זה בבית. אמרנו, תזיזו את היד שלכם בצורה מאוד מאוד ככה מהירה וזה, ותרגישו את המתח. זאת אומרת, זה מיידית מייצר את המתח. עכשיו יותר מזה, רק תסתכלו על מישהו שעושה את זה ותרגישו את המתח. ועכשיו תעשו תנועות ככה מאוד הרמוניות עם היד ואיטיות, שאתם ככה צופים אותם מראש, ותראו כמה זה מרגיע אתכם. אתם תראו מישהו אחר עושה את זה, וגם תרגישו כמה זה מרגיע אתכם. זאת אומרת, שוב, זה הכל חלק מקוד מוחי שלמעשה קיים ונמצא ומאפשר את הדברים האלה. והביודנצה, שוב, יש פה פשוט מאמרים שידעה לקחת את הדברים האלה ולאפשר את זה. בואו נראה אם אני יכול לקרוא את הכותרת. Health effects derived from an annual course of biodanza and empirical study, אוקיי? ופשוט מראים שוב פעם איך הסיפור של הבריאות הפיזית והנפשית קשורה לביודנסה, ויש פה, מה שאהבתי הנה כאן, אני אקרא לכם את זה, אני אתרגם לכם את מה אתם רואים את זה. אז המסקנה של המאמר הזה הייתה שהאנשים שלקחו את הקורס של 9 חודשים של הביודנסה, היה להם עלייה ביכולות של ה-well-being, ובייחוד בקבלה העצמית, ביחסים עם האחרים, ביחסים טובים עם האחרים, בתחושת העצמאיות והאוטונומיה שלהם, והתחושה של השליטה שלהם בחיי היום-יום. היה להם פחות סטרס, והיה להם פחות בלבול, פחות דיכאון, פחות חרדה, פחות כאבים, המון מחקרים על ביודנסה ופיברומיאלגיה, כמה שזה עוזר, המון מחקרים. אז הנה גם פה הם כותבים את זה, והם היו יותר מדברים מהרגש, כן? lower levels of alexithymia. alexithymia זה אנשים שהם לא, אין להם רגש, כלומר הם לא מתבטאים רגשית, הכל אצלם נורא רציונלי, אז גם בזה היה אפקט שהיה פחות אנשים הביעו יותר רגש בחיי היום, כבר אנחנו מבינים למה זה מאוד כדאי. אז תראו, אנחנו ממש לפני השקופית האחרונה, זוכרים עליה משהו? אמרנו שיש שקופית החשובה, אז בואו רגע נבין עכשיו עיקרון מאוד חשוב, שאותו אני רוצה שתיקחו הביתה. כי אתם יודעים, בינתיים כל מה שאמרתי זה רק כמה הביודנסה זה הדבר הכי מדהים בעולם, ובואו נהיה בחוג הזה וכולנו נהיה סופרמנים ובריאים פיזית ונפשית וכו'. יש פה קאץ', ואני עכשיו רוצה לדבר על הקאץ' הזה, כי חשוב שנבין אותו גם לגבי ביודנסה, אבל גם לגבי כל דבר בחיים שלנו. ובואו נבין, וזאת השקופית האחרונה, ובואו רגע נבין עכשיו משהו חשוב. אני כבר רוצה להגיד לכם, שיהיו אנשים שהולכים לביודנסה ויגידו, שום דבר לא השתפר אצלי, הכל אותו דבר. שום דבר לא זה, חשבתי, שמעתי הרצאות, שמעתי זה ושום דבר לא קרה. יהיו אנשים אחרים שיגידו שאני בביודנסה הכל מדהים, הכל טוב, ואני רק יוצא מהחוג והכל חוזר להיות...
סטרס כמו שתמיד אני מכיר. אבל גם יהיו את האנשים שיגידו, אחרי 9 חודשים בביודנסה, החיים שלי השתנו. וזה לא רק בחוג עצמו, זה גם מחוץ לחוג. מערכות היחסים שלי והצחוק שלו משהו מפי וכו' וכו'. ואני רוצה רגע שנבין, עכשיו כמובן שזה רצף, אתם מבינים? זה לא או ככה או ככה או ככה. אני רוצה שנבין את הרצף הזה, ונדע איך אפשר לבקש מעצמנו להיות יותר במקום של מה שאני קורא Neuro-Learning, למידה עמוקה של היישומים שמתרחשים בביודנסה. אז תראו, קודם כל צריך להבין, אין פה ניסים, אין פה משהו מיסטי. הדברים הם מאוד ברורים לגבי ביודנסה ולגבי בכלל המתנות אחרות שאנחנו יכולים לקבל בהקשרים אחרים. אבל צריך להבין רגע שאם עכשיו יש בן אדם שחווה סטרס נפשי כרוני מאוד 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 גדול, מאוד עצום, ושבאמת הוא כתוצאה מזה לא ישן טוב בלילה גם, לא אוכל טוב, אז בואו נבין רגע שהוא יגיע ויגיד לו, תשמע, אתה חייב ללכת לביודנסה, זה דבר מדהים, וקוראים שם ניסים, והוא הולך לביודנסה. אבל ברגע שהוא לא מרוכז בגירויים החדשים, באינטראקציה החברתית, אתם זוכרים את הרגש שיש לו, אני אומר, מסכנים אנשים שמתחבקים איתו. אתם מבינים, הם מקבלים את הרגש שלו. והרעיון הוא שכאשר אתה מגיע ממקום כזה ואתה לא נחשף, אתה לא בקלט למתנות האלה, אז כעמיית הזבוב, כמו שאומרים, וזה לא יעשה לך שום דבר. אז זה מהקוטב האחד. להערכתי אין הרבה כאלה, וטוב שכך. כן? להערכתי כן יש אנשים אבל שהם נמצאים במקום האמצעי הזה. והמקום האמצעי, שוב, זה הכל רצף, זה אנשים שאומרים, בביודנסה הכל מדהים, אני פורח שם, אני חופשי ואני עושה דברים ואני מרגיש טוב וכל כך כיף לי, והמגע והאינטראקציה וכולם מחייכים וגם אני מחייך וזה מהלב. אבל מסתיים השיעור, מסתיימת הפעילות, מה קורה? אני חוזר בחזרה למצב הרגיל שלי, הישרדות. כל הזמן מתח, כל הזמן איזה... אתם יודעים, שוב פעם, זה רצף, אז יש כאלה שיגידו, יום אחרי זאת אני מרגיש טוב, אבל יומיים אחרי זה כבר הכל חוזר לי, כן? זאת אומרת, כי זה רצף. מה שקורה לאנשים האלה, תקשיבו טוב, קודם כל, יש קלט, ביודנסה דברים משתנים, דברים טובים קורים, אבל הדברים הטובים שקורים בביודנסה אצל האנשים האלה, זה במסגרת החלטה ניהולית של המוח. אם תדמיינו, או תדעו שהחלק הקדמי של המוח הגבוה שלנו, הוא מכונה the brain executive function. הוא ממש המנהל המוחי. עכשיו, תחשבו שמנהל כמו מנהל, יש איזושהי חברה שהיא באמת, יש שם דברים לא טובים שקורים. ויש לה מנהל. ומדי פעם המנהל בא לפועל ואומר, תקשיב, בוא תתחיל לעבוד יותר טוב, הנה אתה יכול לעשות ככה וככה, והפועל עושה את זה. והוא בא לשינויים, תקשיב, גם אתה, בוא תעשה עכשיו את זאת, והוא עושה את זה. אז כל עוד שהמנהל מתערב, קורים דברים טובים. אבל המנהל אחר כך חוזר ללשכה שלו, מה קורה? הפועלים חוזרים לעבוד כמו שהם יודעים. וזה בדיוק הרעיון שיש אנשים שירגישו מדהים כל עוד הם בביודנסה, כי תהיה החלטה ניהולית שקשורה לזה, אבל היא לא תתורגם ללמידה. אתם מבינים? וזה הסיפור. כי אם אנחנו רוצים שמה שאנחנו מקבלים בביודנסה יהיה גם בהקשר רצוף בחיי היום-יום שלנו,
אנחנו צריכים שיווצרו קשרים חדשים, שההחלטה הניהולית היא רק תהיה הספתח, לזה שיהיה שינוי אמיתי בפעילות המוחית, ושינוי אמיתי בפעילות המוחית זה קשרים חדשים, זה הביטוי של המוח הגמיש. אז במה זה תלוי בעצם? והרעיון הוא שזה תלוי בשני מרכיבים, בחומרה המוחית ובתוכנה המוחית. ומבחינת החומרה המוחית אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לישון טוב, לאכול טוב, אנחנו צריכים להיות באיזשהו מצב פעיל ביום יום, חוץ מהפעם בשבוע בביודנסה, כן? ואנחנו צריכים להיות עם מגע רצוף, אנחנו צריכים להיות במקום שבו ניישם את כל מה שקץ סיפר לנו. והחומרה, נשם טוב ונאכל טוב. ופעילות גופנית שכוללת דברים מדויקים. בהקשר של התוכנה, אנחנו צריכים לא להיות בסטרס כרוני גבוה מדי. הביודנסה לא תעשה לנו ניסים. אם אנחנו טיפוסים, אם אנחנו נמצאים כרגע באיזשהו קונפליקט נוראי, יהיה קשה מאוד למוח לייצר קשרים חדשים, כי הוא יהיה בהישרדות היומית שלו. ולכן אנחנו צריכים להבין שאין פה איזה קסם, אנחנו צריכים לתקן דברים בהקשרים נוספים, ואז שהאדמה תהיה פוריה ושהזרעים של הביודנסה יהיו מדויקים, אפשר יהיה באמת לקבל את הקשרים החדשים שיהיו. מרכיב אחרון שכדאי מאוד לעשות, זה גם כשאנחנו לא בחוג, להיזכר, כל יום לתת לעצמכם להיזכר על הכיף הזה שהיה בחוג, במפגש, מה עשינו שם, מה היה שם, לנסות אפילו ככה לדמיין את המוזיקה, לזוז עם עצמנו, להרגיש את מה שהרגשנו שם. אלו יכולים להיות, זה יכול להיות המסר החשוב למנהל, תקשיב, זה רציני, זה מאוד מאוד רציני. תתחיל להתארגן ללמידה העמוקה. תודה רבה לכם. אפשר שאלה? יש לו עוד כוח, מוזמן לשאול שאלות כמובן. אני. בבקשה. אוקיי. אני אחזור על שאלות. אוקיי. היה לי איזה מפגש לא נעים עם מסעית, תוצאה מזה תהליכים שהובילו לקטיעת רגל, אבל העיקר העניין היה פגיעת ראש. פגיעה במוח הקדמי ואתם בצד השמאלי. האם המחקרים של היום יש בהם גם אפשרויות של שיקום ותרגול להעצמה, או שכמו שזרקו אותי לחיים, אמרו לי זה מה יש ותתמודד, אז התמודדתי ככל שיכולתי ואני רואה את מה שזה משפיע עליי בחיים הרגילים. כן, תודה על השאלה. יש המון מחקרים שהם עדיין לא חלק כן, השאלה הייתה, אני אחרי פציעה גופנית קשה, האם יש מחקרים שיכולים לתמוך בשיקום טוב יותר, נכון יותר, מדויק יותר שלי? והתשובה היא שיש הרבה מחקרים שהמערכת הרפואית עדיין לא הכניסה אותם לספרי הרפואה, אוקיי? לא, הדגש הוא שהיה פגיעת ראש, זה העניין. עם פגיעת ראש, כמובן. דוגמה מהקליניקה שלי, אז אני מטפל למשל ביד פלד, אוקיי? שהיה במסע עולמי. והטיפול שלי ביד פלד אחרי האירוע המוחי שלו זה להחזיר לתפקוד ליד המשותקת שלו, אוקיי? ושוב, אלו לא דברים שעדיין יש אותם בספרי הנוירולוגיה, אבל מי שיקרא את הספר המוח הגמיש, אז יקרא על תובנות שבעצם קיימות לגבי ניצול העובדה שהמוח דורש את זכות אחת גדולה, ואפשר לעשות מעקפים בהקשרים האלה. אני. בואו, מישהו בסוף שם, שיהיה נמעט, שם. שמת אותו ששפט. לא, בוא.
תודה. ממש ריגשת אותי, תודה רבה לך. תודה רבה, אני ממש שמח על מה שאמרת, אני מאוד רוצה להתייחס לזה. אני חושב ששני הדברים שאמרתי מאוד חשובים. אני רוצה רגע להדגיש את הדבר הראשון, ותודה רבה שאמרת, אני אחזור עליו. אמרת בצדק שאמרתי שברגע שיש אדם שמגיע עם איזשהו מרכיב רגשי של סטרס ומחבק, אז הוא כאילו עלול להדביק את האחרים. אבל אני רוצה באמת להתייחס להערה, כי צריך להסתכל על המפגש הזה כאורגניזם אחד, שבו יש הרבה יותר רגשות חיוביים מהאחד-שתיים של הרגשות השליליים, ולכן בהקשר הקבוצתי, מה שהולך לקרות זה רק איזון והרמה בהקשר סטטיסטי. ולכן, תודה רבה שאפשרת לי באמת לדייק. אני אתן עוד לשלושה אנשים, ואחר כך אתם מוזמנים לבוא אליי, אני אהיה פה לעוד שאלות, בסדר? אז אם יש מישהו עוד... את תהיה הבאה, בסדר? מה אני אעשה, מותק? מה אתה רוצה לשאול? אולי אני אענה. בבקשה. לא שומע, אני גם חוקר. תודה. הדבר שאני לוקח ממה שאת אומרת זה שבהחלט בטוח שיש עוד הרבה מתנות שהביודנסה מביאה, שחלק מהן לא ידועות עדיין למדע, וחלק אחר לא יכולתי לדבר עליהם, למשל משהו שנקרא נוירוני מראה, כן, שעל זה ממש כאן דיבר, ואתם יודעים, אפשר לדבר עוד המון, והבטחתי לך, כן. תודה. אז רוצים לספר מכל המחקרים, מכל הידע שלך, מתי פעם ראשונה שמעת על הביודנסה? לפני חודש בערך, משהו. אוקיי, שאלה אחרונה, בבקשה. האם יש דבר כזה שנקרא סטרס חיובי? אוקיי, השאלה הייתה, האם יש דבר כזה סטרס חיובי? והתשובה היא כן, יש סטרס חיובי. המהות של הסטרס החיובי זו עוררות רגשית גבוהה שהיא באה באופן מהיר ותחלוף אחרי זמן לא רב. וזה חיובי גם אם זה התרגשות של לונה פארק, גם זה התרגשות שלי עכשיו או לפני ההרצאה,
וגם אם זה אפילו איזשהו דבר לא נעים שקרה, כלב שפתאום רדף אחריי, זה גם סטרס שנקרא חיובי, כי המוח מכיר אותו, הוא מבין אותו, יש לו מטרה ברורה, וכמו שהוא התחיל, ככה הוא הפסיק. הבעיה היא עם הסטרס הכרוני, וזה הדבר הבעייתי. תודה רבה לכולם. תודה.